אז היום נרשמה עלייה של ממש בטמפרטורות, 5 עד 6 מעלות באופן יחסי לאתמול. ברוב האזורים כבר עברנו את הטמפרטורות הממוצעות, היו אזורים עם טמפרטורות רגילות לעונה, מחר זה כבר ישתנה. אז הנה מה שצפו לנו הלילה, נוח יחסית, ברוב המקומות בהיר. אלה הטמפרטורות 13 עד 12 מעלות בערים, לאורך מישור החוף 16, בצפון הנגב 15 מעלות, אילת 21 מעלות. מחר אמרנו ירידה בטמפרטורות, קצת מתחת לממוצע לעונה, בהרים 21 עד 23 מעלות בתקופה הזאת, בירושלים הממוצע הוא 25, כן, 2 מעלות מתחת לממוצע, לאורך מישור חוף 21 עד 23 מעלות, גם 2 מעלות מתחת לממוצע, בצפון הנגב 28, באילת 33 מעלות, והנה התשקיף שמראה לנו שהמטוטלת הזאת של האביב עדיין כאן לחלוטין, אמרנו מחר ירידה של ממש בטמפרטורות, רביעי חמישי בלא שינוי של ממש, קצת עננים גבוהים בשמיים, לא משהו מאוד דרמטי, אבל תראו מה קורה לקראת סוף השבוע, עלייה של ממש ביום שישי, וביום שבת אנחנו כבר ממש מדברים על שרב שהורגש בכל האזורים, אז אנחנו ממשיכים עם התקופה הבעייתית הזאת של האביב, מיכל, שמזג האוויר ככה משתנה לעתים קרובות. תודה רבה, שרון. תודה.